בעולם צריך אדם לסדר את שבחו של הקדוש ברוך הוא בהתחלה, ואחר כך להתפלל. מה אם אדם יש לו צרות ואיסורים, ממש מצב נפשי, ממש קשה. ועכשיו הוא בא לדבר עם השם. עכשיו אין לו, הלב שלו, הוא לא יכול לשבח את השם, הוא לא יכול. הוא רוצה ישר, צריך לצעוק, בוא של עולם, תראה איזה צרות, תציל אותי. האם מותר לו לעבור דברי חז"ל, שאמרו שצריכים קודם כל לומר שבחו של מקום, להודות לשם, להגיד שבחים, והוא ישר התחיל לצעוק, האם מותר לו, תראה, קודם כל תגיד, תודה לך השם, הכל מצוין, מה שאתה עושה, תודה לך בעולם. ממש שאדם צריך להאמין שזה חסדים מה שהשם עושה איתו, כי זה בא לעורר אותו, לחזור בתשובה, וגם בא לכפר לו. אז זה לא חסדים? למה אני אומר לאנשים, אל תתפלל, אל תבקש, רק תגיד תודה. למה? לכאורה, מה אני בא לבטל את התפילה בעולם? כל הזמן דיברתי על להתפלל, ועכשיו דיברנו על להתפלל. לכאורה, למה? כי אני רוצה שיגיעו לאמונה הזאת. אדם קודם צריך להגיע לאמונה. שהשם הוא טוב. הכל זה טוב, אתה לא מבין זה? למה אמרתי תודה ונושעתי? כי אדם מגיע לאמונה. שזה טוב, אז נהיה שהוא נושע, כמו שעכשיו למדנו. לכן למה אני אומר להם לא להתפלל? כי אני יודע שברגע שהוא מתחיל לבקש, עוד פעם נופל מהאמונה. יש לי חיסרון, החיים שלי לא טובים, לכן אני אומר לאדוני, אל תבקש. אם הייתי יודע שהוא יחזיק באמונה, שהכל מצוין. מצוין, תודה לך השם. זה מה שצורך. הוא רק רוצה להתפלל, כי יש עניין להתפלל על כל דבר. והוא אומר בשלום, מה, אני שמח במקום הזה, גם תרצה שנשאר ככה, זה הכי טוב בשבילי, מה שתעשה זה הכי טוב בשבילי. אבל אם יש עניין להתפלל, אז אני אתפלל, אם צורך, תיתן לי, לא, תיתן לי מישהו אחר בתפילות שלי, זה לא מעניין אותי בכלל. מה שתעשה איתי, אז הכי טוב בשבילי. אם הייתי יודע שהוא יחזיק באמונה הזאת, אני לא טוב, תתפלל. אבל באמת לא צריך, בשביל לפעול ישועה לא צריך, כמו שלמדנו פה. בשביל לפעול ישועה, אבל לא אומרים תודה בשביל לפעול ישועה. אומרים תודה כי זה האמת. זה האמת.